היי חברים, אני טוני משיח, ברוכים הבאים לערוץ שלי. אני רוצה ללמד אתכם היום איך להכין עוגת ביסקוויטים. העוגה הזו זו עוגה די קלאסית, אבל יש לה טוויסט עדכני. אני בעצם ככה יוצרת טבעות בתוך העוגה עצמה, מהביסקוויטים, חלק בטעם שוקו, חלק בטעם וניל, וכאשר אנחנו חותכים את העוגה, נוצר לנו איזשהו מראה של זברה, מאוד מאוד יפה, טעים, קל להכנה. קחו בחשבון שאני משתמשת בתבנית גדולה וגבוהה יחסית, 28 הקוטר, הגובה, אני אכתוב לכם בסרטון עצמו את העמידות. אז אם אתם מכינים בתבנית יותר קטנה, כמות החומרים קטנה יותר בהתאם. זהו, פשוט, טעים, קל, מה צריך יותר מזה חברים? שנייה לפני שנתחיל, אם עוד לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן להירשם. תלחצו על ההרשמה ועל הפעמון, כך תוכלו לקבל את כל מה שאני מעלה ראשונים. מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים, תכתבו לי בתגובות. בואו נתחיל.